זה הרגליים שלי וזה הצל שלי, עולם הפוך, והנה הסירה התהפכה עוד פעם. אחרי שגמרתי את הגוף, כמו שאתם זוכרים, שמתי שומרי מרחק שישמרו על הרוחב שקטן בגלל סיבות של מזג אוויר ויובש. כדי לבדוק אם שומרי המרחק עבדו ועשו את העבודה, הרחיבו את הסירה חזרה, פרקתי אותם, הנחתי אותה שוב על התחנות, הסטיישנים, והנה כמו שאתם רואים, הסירה יושבת בדיוק על הסטיישנים, שום עיוות, ממש כפי שהיה צריך להיות. אז נרגעתי, ועכשיו אני מכין את השלב הבא של העבודה. השלב הבא של העבודה זה הסיפון. אני עכשיו יפרק את הסטיישנים, יחבר אותם לסירה עם סיכות, שתי סיכות לכל סטיישן, רק על השירליין, ואחר כך יפוך אותה ואתחיל לעבוד על הסיפון. בשלב הזה אני מפריד את הסטיישנים לשולחן העבודה, שנקרא סטרונגליק. עכשיו הקייק פורק משולחן העבודה. אני עכשיו יהפוך את שולחן העבודה ויניח את הקייק חזרה על השולחן. בשלב הזה אני אנסר את התחנות לפי הקו של הסיפון, כל התחנות, יחזק את התחנות שוב אל הגוף ואתחיל לבצע בסטריפים את הסיפון. זה ממש התקדמות ממשית בעבודה, צריך לחגוג את זה שוב. עכשיו אפשר לראות למה עשיתי את חלקי החיבור של התחנות אל הקרשים האלה צרים יותר מאשר הרוחב של התחנות. אני יכול עכשיו להניח את הג'יקסו במרווח שנוצר ולחתוך את זה, את החלק הזה שהוא מיותר עכשיו עם הג'יקסו. אם זה היה מגיע עד לכאן, זה היה מפריע לי. הדופן של הקייק היה מפריע לי לעשות את זה. מה שאני עושה, אני חותך עכשיו את החלקים האלה, חותך קצת מעבר לקו, כי קשה לחתוך בצורה כזאת באופן מדויק, ואחר כך אני אשייף את זה.
עכשיו קיבלתי קו יפה, ואפשר לראות כבר איך יראה הסיפון של הקייק. אזור הישיבה, הקוקפיט, זה כאן. זה תכף אחרי הקוקפיט. זה בערך המקום של הגב. ומה שמייחד את הקייק הזה, זה שהמקום הזה הוא מאוד נמוך כדי לבצע גלגולים, ואחר כך, שמתקדמים אחורנית, הדק, הסיפון, הולך ומוגבה.